שיר לאימא, כתבה ריקי זקן. עם ניסים בעולם יש אימי היקרה, מעטים את הרבים מנצחים בגבורה. כוכבים כך יודעים מן הסתם שזהו לילה, והשמש בבוקר עולה לה. עם אותות יש ומופתים אימי היקרה, וניסים כאן קוראים יום יום בלי מילים. ניסים מתרחשים, אור עולה ממרחקים, את החושך שוכחים. ואיך את החושך מגרשים? יש ניסים בעולם, אומרת אמי. אם ניסים בעולם יש אמי היקרה, אז יצרינה את הזמן שלא יחלוף במהרה.